שלום, שמי שמולי גלברמן, אני מפקח בנייה ומנהל פרויקטים בהנדסה אזרחית. אנחנו בודקים את הדירה מן המסד ועד הטפחות ברזולוציה מאוד גבוהה, כל סנטימטר, כדי לוודא ולראות שהדירה שמוגשת ללקוח היא דירה עד גמר מושלם. אני מנסה להשוות את זה כמו שהוא בא לחנות תצוגת מכוניות, שהוא מקבל את הדירה, שהוא שילם עליה במיטב כספו ובמלוא הכסף שהקבלן מכר, שהוא מקבל את התמורה המלאה בכל סנטימטר מרובע. כשאנחנו מסיימים פחות או יותר ואני מרגיש שסיימתי את הכל, את הרוב, אני ניגש לצ'קליסט. יש לי צ'קליסט שזה רשימה שהכנתי עם השנים. הרשימה היא כמובן בראש שלי. כל פעם שאני מסיים ביקורת אומרים לי הלקוחות, מעבר לתודה רבה, אנחנו לא ידענו כמה אנחנו לא יודעים וכמה היינו צריכים אותך. תודה רבה.